רב, נעים מאוד. ברוכים הבאים לסרטון הסבר קצר על תהליך הרישום לרשת אפטר סקול, רשת הצהרונים הגדולה והמובילה בתחומה. אנחנו נכנסים לגוגל, מקלידים אפטר סקול, נכנסים לאתר שלנו. כאן כרגע הגענו לאתר, לעמוד הבית באתר. הולכים לצד שמאל למעלה, הרשמה. ועכשיו קיבלנו לפנינו מסך שמציג את מגוון הפעילויות שקיימות בהתאם לשלב בשנה. זה מסך שמתעדכן, אמור באופן שוטף. אנחנו נכנסים לפעילות הרצויה, לצורך העניין אני בוחר כרגע צהרונים תשפ"ד, וכאן אנחנו מתחילים בתהליך הרישום. נפתח לנו מסך נוסף. כן חשוב לומר שכדאי להיכנס דרך מחשב נייד או נייח ולא דרך טלפון נייד, עם דפדפן של כרום או של אקספלורר, לא של פיירפוקס שפחות עובד טוב. אנחנו כאן מתחילים בהקלדת מספר תעודת הזהות. אם זה הורה שממשיך בשנה השנייה, אז כדאי להקליד את אותו מספר תעודת הזהות של ההורה שביצע את הרישום גם בשנה שעברה. אם זה, כי אז הפרטים כאמור נשמרים ויש פחות צורך, עוד זמן להשקיע בתהליך הרישום. אם הילד בשנתו הראשונה, אז זה לא משנה. אנחנו מקלידים כאן תעודת זהות, ומתחילים בתהליך הרישום. יש כאן להקליד את כל הפרטים הנדרשים, כתובת, שם ההורה, פרטי הילדים, בחירת הפעילות הרצויה, התקנון ושלב התהליך של התשלום באמצעות כרטיס אשראי, ובסוף ניתן להדפיס את אישור הרישום. אז זהו, עד כאן. שיהיה לכם המון בהצלחה. תודה רבה.